בתחילת החודש רצח בשיר נג'אר מהיישוב דבוריה את גרושתו זעירה ושתיים מבנותיו, אדם נוסף ולבסוף התאבד. בחודש אפריל כתבה זעירה לבית המשפט לענייני משפחה בנצרת, כי בשיר תקף אותה כמה פעמים בעת נישואיהם, וכי עד היום הוא עוקב אחריה ומאיים עליה ועל ביתה. קריאתה של זעירה לעזרה נדחתה על ידי הרשויות, על אף שבשיר כבר ריצה עונש מאסר על אלימות במשפחה. השבוע יצאו ארגוני אנשים להפגנה מול בנייני התביעה הכללית בנצרת עילית, במחאה על אוזלת היד של המשטרה ושל רשויות הרווחה. אנחנו באים ואומרים שמספיק לעמוד מהצד, גם הפרקליטות וגם המשטרה במקרה הספציפי וגם במקרים אחרים ספציפיים עמדה מהצד ואמרו שאין מספיק ראיות, והכדור נפל במקרה הזה בין הפרקליטות לבין המשטרה, ובאנו פה בשביל להגיד זהו די מספיק, דם נשים זה לא משהו, נשים זה לא זן שהוא פחות שווה, זה לא תלו תרבותי, אין לנו עניין בתרבות שאומר רצח נשים הוא מותר. משפחות הקורבנות דורשות את מיצוי הדין עם הפושעים, שרובם עדיין חופשיים בשל אוזלת ידה של משטרת ישראל. נשים נהרגות ואף אחד לא עושה כלום. כולם מסתכלים, בוכים חודש, חודשיים, וזהו, נגמר הסיפור. רק מסתכלים. והיא התלוננה פה אצל השופט, והוא לא נתן לצו הגנה. כל אחד שמאיים על האישה שלו, שיבדקו, לפחות שיבדקו. הרצח הבא צריך לעבוד עליו בכמה מישורים. אחד, זה עניין של חינוך שצריך לקבל בכלל. שניים, מחלקות הרווחה גם צריכות לטפל בפניות האלה יותר לעומק, ולא לקבל את זה כזה משהו שבסדר קורה בין אישה לבעלה, לא. לא לתת לזה לגיטימציה בעניין של הטיפול. בחודש אפריל סיכרנו כאן במעדורה את שיירת המכוניות שיצא מכ-30 יישובים ערביים בארץ במחאה על רצח הנשים הערביות ואוזלת ידה של המשטרה. מספר הנרצחות בעשור האחרון עמד אז על 76, מאז עלה מספרן ל-88.